איך ללוש בידיים בצק רטוב ודביק ולהגיע מזה לזה. מה שרואים פה זה בצק לג'בטות, בצק רטוב מאוד בהידרציה של 75% מקמח לבן רגיל. וכמו שאפשר לראות, ללוש אותו בצורה רגילה זה בלתי אפשרי. אבל רגע לפני שאתם רצים להוסיף עוד קמח, בדיוק בשביל בצקים כאלו קיימת שיטת לישה שנקראת לישה צרפתית. שני דברים הכרחיים ללישה, קלף בצק וכלי מים להפתבת הידיים. קלף הבצק יעזור לאסוף את הבצק וגם לגרד שאריות בצק מהידיים, וההטבה של הידיים תמנע מהבצק להידבק אליהן. נשתמש בכל האצבעות של שתי הידיים. עם ידיים בטובות מרימים את הבצק בזווית מהחלק העליון שלו, וסובבים אותו באוויר 90 מעלות, ומקפלים אותו לתוך עצמו על משטח העבודה. תוך כדי מקפידים להרטיב את הידיים בכל פעם שמרגישים שהבצק מתחיל להידבק אליהן. שימו לב איך תמיד החלק התחתון של הבצק נוגע ראשון ונחבט במשטח העבודה, ואז באוויר בו זמנית מותחים את הבצק לצדדים ולכיוון שלנו וחזרה אל משטח העבודה, ככה שבפועל כל פעם עוטפים את החלק התחתון של הבצק. ממשיכים ללוש עד הגעה לרמת פיתוח הגלוטן הרצויה, לרוב בין 50 ל-100 חזרות. לאחר סיום הלישה אפשר להוסיף קיפולים לחיזוק הגלוטן, אבל זה כבר לפעם אחרת. והנה מה שיצא בסוף. לעוד תוכן על פיצה מוזמנים לבקר בפיצה לאב.